שבוע טוב ישראל, ערב טוב לכם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. מעיין סמון, שבוע טוב גם לך, ערב טוב גם לך. שוב אתה כאן איתנו, שבוע בהחלט עמוס עבר עלינו כאן בארצנו. לצערנו הרב, מגפת הקורונה עדיין היא חלק משגרת היום יום שלנו, ובחודש האחרון למעלה מ-1,000 נפטרים בישראל, לצד המשך התחסנות די מרשימה של כלל האוכלוסייה. יתרה מכך, אנחנו נמצאים 5 ימים לפני תום מועד הגשת הרשימות לכנסת ה-24. יש תחושה ככה של השחזת סכינים ואולי גם ליטופים הדדיים כלפי עד אשר ייסגרו הרשימות. אנחנו כמובן נדבר על כל הנושאים הללו. השר אמיר אוחנה יהיה ממש בקרוב כאן איתנו, סגן שר הבריאות גם יואב קיש יהיה, חגית משה תהיה איתנו, שגריר ישראל בהודו ונציג ישראל באיחוד האמירויות, כל אלה ממש יהיו איתנו כבר הערב. אבל קודם לכן, מעיין, אנחנו רוצים כאן לפרסם כעת לראשונה, פרסום ראשון ובלעדי לערוץ 20, התכתבות בין המועמד מטעם סיעת ימין על הכנסת, אביר קארה, מנהיג תנועת אני שולמן, לבין בכיר נוסף בתנועה. בואו קודם אנחנו נקרין על המסך את אותה התכתבות מהזמן האחרון, בה אביר קארה נראה מאיים ואף מקלל את אותו בכיר. בואו נראה את ההתכתבות. אז כן, כמו שאתה רואה מעיין, התכתבות די איומה. אנחנו לא נחזור על הכללות, אבל הצופים בבית כרגע רואים כאן איום חד משמעי של המועמד מטעם סיעת ימינה, אביר קארה, מנהיג אני שולמן, לעבר בכיר בתנועה שכרגע ביקש להישאר בעילום שם. אבל לפי מה שאנחנו ככה מבינים מסוף ההתכתבות, כנראה שזה איזשהו בכיר שגם הוא רוצה אולי להיות בכנסת ישראל בקרוב. ורק מה שאנחנו יכולים להגיד, לפחות בעיניי מעיין, האמירה החמורה מעבר לכללות הבאמת מכוערות, אני אמחק אותך יבוגד, זה מבחינתי איום פאר אקסלנס. מעיין, מה יש לך להגיד? הלל, בגדול, לדעתי ולתפיסתי, תנועת השולמנים הוקמה למטרה אחת, להתברג בתוך המערכת הפוליטית. עשתה את זה לפניו יועצת, שהתמנתה ליועצת לענייני עסקים קטנים לבנימין נתניהו, עשתה את זה אביר קארה, רצו לעשות את זה עוד אחרים כמו. אני מניח שאנחנו נראה עוד אחד מהנציגים שלהם, בין אם כיועץ ובין אם כמועמד. הם עשו את שלהם, הכל בסדר. המילים הן קשות, אני לא מבין איך איך, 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 איך נציג ציבור או נבחר ציבור או נבחר ציבור לעתיד מתבטא ככה ולא, לא, לא דואג לדברים האלה, כי הכל מתועד. כן, אנחנו כמובן, אנחנו ביקשנו את תגובת סיעת ימינה שעד לרגע זה לא התקבלה, וגם תגובתו של אביר קארה ביקשנו ועד לרגע זה לא התקבלה. כמובן, ברגע שתגובותיהם יגיעו, אנחנו נביא אותם כאן בפניכם לשידור. חשוב לנו כמובן גם לשמוע את הצד שלהם, אבל אני יכול להאמין ולהגיד שגם הכללה הספציפית שעולבת פה בחלק מאוד מסוים באוכלוסייה, וגם האיום, אני לא בטוח שאם הדברים באמת כהווייתם, אז אותו אדם באמת ראוי להיבחר לכנסת ישראל. יהיה בהחלט מעניין לראות איך יושב ראש ימינה נפתלי בנט יגיב לדברים. אבל עכשיו אנחנו נצרף ונאמר שלום ושבוע טוב לאביעד בן סדון, מועמד מטעם סיעת תלם לכנסת ישראל, וגם אתה חלק בכיר מעני שולמן עד לפני מספר שבועות. שלום. אהלן, ערב טוב. אביעד, אתה רואה את ההתכתבות הזאת עם אביר קארה, זה האיש? ככה הוא מדבר ומשוחח עם אנשים? זה כבר כמה התכתבויות כאלה התפרסמו, אני כבר לא סופר. כן, זה האיש, מה לעשות. זה האיש. כאשר אתה רואה את המילים הללו, מה התחושות שלך? מה אתה חושב על כך? בוא נגיד ככה, בצורה אחרת. אם אני לא מכיר אותו, לא הייתי רוצה שזה יהיה נציג בכנסת. נענה על זה ככה, בצורה אחרת, כי בכל זאת עברתי איתו איזה סוג של מסע. אתה יודע, אני מבחינתי, אמרתם מקודם שהמטרה של שולמן הייתה להגיע לכנסת, זה ממש לא נכון.
אני יכול להגיד לכם המטרה ש... המטרה של, של אנשים שהלכו לשולמן זה להגיע לכנסות לתפקיד המפתח. עובדה שאתה... לא, לא, ממש לא, ממש לא, ממש לא, רצינו להקיף. אני לא יודע מה הקשר שלך למפלגה הזו, או איזה שורשים יש לך שם, או מה הקשר של אביר קארה לנפתלי לבנט, או מה הקשר של יועצים אחרים שהתמנו ליועצים בכנסת ישראל. הרשימה הזאת לדעתי... קודם כל אתה צודק, יש מסביב... אך ורק לטובת ג'ובים אישיים. זו המטרה היחידה שלך. בוא נעשה סדר בדברים. אני מהיום הראשון נמצא בתנועה הזאת, אנחנו הקמנו ואני יכול להוכיח, יש לי תכתובות, יש לי עדויות, יש לי הכל, אני מספר 2 בשולמן, אם נרד רגע לרזולוציה במספרים, יכול להגיד לך שהמטרה הייתה להקים הסתדרות, המטרה הייתה להקים ארגון על לעצמאים, הפוליטי, המפלגתי, לצערי הוא הפך להיות שניהם, אני מצר על זה, אני חושב שזה אופורטוניזם זול, מכרו את העקרונות ואת הערכים לטובת כיסא מאור, אני יכול להמשיך לדבר ארוכות על איך נמסרו הערכים שלנו תמורת כיסא, אבל... באמת שאני מהצד שלי רוצה לדבר על מה אני מסוגל לעשות ומה אני יודע, לקדם מהות, צמיחה וחדשנות, לטפל ביוקר המחיה, לצמצם את פערי השוויון החברתי, אלה הדברים שרצינו לעשות בתוך שולמן, לצערי זה לא יצא, אבל אנחנו נמשיך חד משמעית. כן, אביעד, ברשותך, אני רוצה לחזור איתך לסיפור אביר קארה, ההתכתבות שחשפנו כאן לפני דקות ספורות. בסופו של דבר אתה אומר שמדובר על דפוס פעולה, של האיש, זאת ההתנהלות באמת הייתה עם אביר לאורך הדרך של כללות ואיומים? אתה יודע, זה התפרש לאם אתה לא איתו אתה נגדו, ואם אתה נגדו אז זה הסגנון. שוב, אני תראה מהכללות, איומים, אני לא מתרשם מהשטיות האלה, מבחינתי זה בשכונה אצלנו מגדירים את זה אסטרה עצוע. אני לא מתרשם מהשטיות האלה, אני יכול להגיד לך שוב, זה סגנון שלא הייתי רוצה לפגוש בכנסת, וחבל שזה גם סיפור שחוזר על עצמו, לפי תחושתי זה גם אירוע מתגלגל שלא הולך להיעצר בזמן הקרוב. כן, ברשותך אני רוצה לעבור איתך גם לעניין הפוליטי שלך, אתה מועמד מטעם סיעת תלם לכנסת ה-24, למה דווקא בוגי אלון? הלכתי למקום שהיה נראה לי שיש בו יושרה וזה חשוב, הנחתי תוכניות עבודה לביצוע, אמרו לי תפרע, הבנתי שהכיוונים הולכים למקומות שאני לא יכול כל כך להסכים איתם. אני נמצא כאן בהתנחלות היפהפייה שערי תקווה, אז אפשר להבין מה עמדותיי הפוליטיות. באיזה יישוב אתה נמצא? שערי תקווה. שערי תקווה. אה, כן, פשוט שמעתי מילה שלא הכרתי, כן. הרבה לא מכירים את היישוב. בהתיישבות, הוא דיבר על ההתיישבות, לא על ההתנחלות. נכון, הרבה לא מכירים גם את היישוב, שערי תקווה, התנחלות ימנית, אפשר להבין מה העמדות שלי הפוליטיות, אבל שוב, אני בא להתעסק בכלכלה וחברה, מדיני ביטחוני פחות רלוונטי. אביעד, שירון כמספר 5 בליכוד אתה לוקח? לא. אני רוצה להתקדם קדימה, אני אתן לך נתון מדהיג לגבי עצמאים, בסדר? משנת 96 הוגשו 29 הצעות חוק שעוסקות ברשת ביטחון לעצמאים. כולן נפלו. אז אני רוצה לשנות, אני רוצה, אתה יודע, הפעם אני באמת רוצה להתקדם קדימה. אביעד, אתה בחרת את בוגי אלון, שכרגע הוא צירף לרשימה שלו את גונן בן יצחק, איש שמאל קיצוני, ועל פי הדיווחים, לפחות ממה שאני מכיר, הוא צפוי בימים הקרובים לחבור לאחת ממפלגות השמאל, בכדי לעבור את אחוז החסימה, כרגע הסקרים נותנים לו 0%. תראה, אני לא ראש המפלגה. ואם יבוצעו חבירות שאידיאולוגית לא מתאימות לי, אז חד משמעית אני לא אהיה שם. בכל פעם שתהיה לי את האפשרות לבחור בין התפקידים שלי לבין העקרונות שלי, חד משמעית אני אבחר בעקרונות שלי, זה קרה גם בשולמן, זה יקרה גם בתלם וזה יקרה בכל מקום. כן, אז בסופו של דבר, אם אני מבין אותך נכון, במידה ובוגי אלון יחבור לאחד ממפלגות השמאל, אביעד בן סדון מתנועת אני שולמן יהיה בחוץ. כלכלה חופשית, תחרות מוגברת, קפיטליסטיות טובה ומאוזנת, זה מה שאנחנו צריכים לקדם. הערכים האלה למיטב זיכרוני הם ימניים. כן. בסדר גמור, אביעד בן סדון. תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לך שבוע טוב. תודה רבה, שבוע טוב. אז מעיין, אנחנו רואים את הדברים, וברשותך אני באמת רוצה לחזור להתכתבות שנחשפה כאן. אנחנו רואים כבר בפעם נוספת התנהלות של כללות ושיח די בוטה, שעל פניו, או יותר נכון, לא על פניו, חד משמעית, לא מתאים לנבחר ציבור. אני יכול להגיד לך, זה מידע אישי ושל היכרות עם המון המון חברי כנסת ושרים. זה קורה לא פעם, לא פעמיים. הם פשוט יודעים לא לעשות את זה במקומות שיש בהם תיעוד ותכתובות.
אביר כנראה עדיין לא מנוסה, ולכן הוא נפל שם. אני כן יכול להגיד לך ששוב, אני עומד על כך שהשולמנים הוקמו כתנועה פוליטית. גם אביעד עצמו אמר, כמספר 2, אין מספר 2 במקום שהוא לא תנועה פוליטית. הם ראו שהם לא מצליחים להתרומם כמפלגה, אז הם נפוצו לכל עבר, אביעד הלך לתלם, הוא בחר ב... לא, בוגי יעלון בחר בו, נתן את האופציה, אז הוא הסכים. אביר קארה הלך לבית היהודי, שוב, קיבל הצעה והסכים. זה כל ההתחברות הזו במשך שנים על גבי שנים, מנסים להקים פה מפלגת עצמאית, וזה לא הולך, זה לא הלך, וזה גם לא ילך בעתיד, כי אין שום דבר שמאחד את בעלי עסקים כמקשה אחת למפלגה פוליטית. זה נושא חשוב, זה לא נושא של מהות חיים, עם כל הכבוד. כן. אז הגיעה אלינו תגובת ימינה, שים לב לתגובה די מפתיעה. לא מפתיע ששוב ערוץ 20 ממחזר רכילות צהובה שהוצאה מהקשרה. אביר קארה הוא מנהיג חברתי שנלחם למען העצמאים בישראל בכל כוחו, ואנחנו גאים בו ובהצטרפות השולמנים לימינה. אנחנו נחליף את הממשלה הכושלת, נחלץ את ישראל ממשבר הקורונה, וזה מה שחשוב בעת הקשה הזאת. אז בנימה אישית, למה פתחתם את התגובה שלכם לא מפתיע שערוץ 20, לאחר שערוץ 20 נותן לכם כאן בית, אני חושב, יחסית הוגן בתקופה האחרונה וגם לפניה, אתם מפלגת ימין, נכון? אז איך אתם נותנים חממה להתבטאויות הכל כך חמורות שנחשפו כאן רק לפני כמה דקות? אתם גאים באביר קארה שכילל אדם? זה הנבחר ציבור שלכם? זאת התגובה שלכם? תתביישו לכם. אבל אנחנו נמשיך ונחשוף את האמת. סיעת ימינה היקרה לא מפתיע אתכם? אז אני אומר לכם חד משמעית שזה רק קצה הקרחון. ויש עוד התכתבויות של אותו אדם שאתם הולכים לשרן במקום מאוד גבוה בעשירייה הראשונה שלכם. ואנחנו נמשיך ונפרסם אותם בגאווה גדולה מאוד. ואתם תמשיכו להתגאות בכללות? אתם תמשיכו להתגאות באיומים? מעניין מאוד. כנראה בגלל זה אתם אט אט ממשיכים ויורדים בסקרים, סיעת ימינה. כן, מעיין. דבר אחד שאני מנסה להבין או לשאול את ראשי ימינה. אבירי השוק החופשי ואבירי הליברליזם הכלכלי, עלה פה אביעד ואמר במילותיו שלו, כן. שהם התכוונו להקים את ההסתדרות. לא איגוד, לא, את ההסתדרות. את הסדין האדום של כל ליברל כלכלי ואביר שוק חופשי. אני לא מבין איך זה קורה, אני לא מבין איך אחד הולך עם השני. כן, אני כבר מחכה לספר הבא של נפתלי בנט. איך הרבתי את הסדרות והבאתי את ההסתדרות. איך גרמתי לציבור שלם ללכת שולל אחרי דעות ואחרי דברים שאין לי מושג בהם. מחכה ומצפה. מתי הוא יביא איזשהו ספר חדש? יעשה אולי סדרת ספרים. כן, אנחנו כעת רוצים לעבור לנושא הבא, מעיין ברשותך, בערב שבת. היה פיגוע מחוץ לשגרירות ישראל בהודו, ברוך השם אין נפגעים בנפש, נזק נגרם לרכוש מחוץ לשגרירות, ואיתנו כעת דוקטור רון מלכה, שגריר ישראל בהודו, שלום. טוב, שבוע טוב. שבת לא פשוטה עברה עליך. כן, זה לא נעים. פיגוע טרור שכוון כנגד שגרירות ישראל בדלהי, למזלנו אף אחד לא נפגע, הנה מאוד מוכנים, מאוד ערוכים, אף אחד לא נפגע, גם לא נגרם נזק לרכוש, אבל זה בהחלט לא נעים. כן, אז בסופו של דבר יש איזשהו שינוי בהבטחת השגרירות בעקבות הפיגוע? תראה, באופן כללי, כנציגים של מדינת ישראל בחול, אנחנו יודעים שאנחנו מהווים מטרה בעיני האויב, זה לא דבר חדש, תמיד יש מוכנות והערכות ורמת הבטחה גבוהה. בתקופה האחרונה, אלינו את רמת הכוננות והערנות והדריכות שלנו, לאור אירועים שקרו ברחבי העולם, וחלקם יוחסו אלינו בצדק או שלא בצדק, אבל בהחלט יצרו איום, ולכן אני יכול לומר שלא הופתענו. ידענו שמשהו כזה עלול לקרות, נקטנו בכל האמצעים כדי להיזהר מפני כזה דבר. וכמובן שעכשיו, אחרי שכבר קרה, ותודה לאל, אף אחד לא נפגע, אנחנו ברמת ערנות וכוננות מאוד מאוד גבוהה. אנחנו זוכים לסיוע מלא מהחברים, מהשותפים ההודים שלנו פה. באמת החברות האמיצה שנרקמה בין ישראל להודו,
בא לידי ביטוי בעת הזאת, ואנחנו זוכים לגלי אהדה עצומים מהודו, גם ישראל דרך אגב, ראש הממשלה התקשר אליי לברך ולחזק, שר החוץ אשכנזי התקשר לתמוך ולחזק, ומנכ״ל משרד החוץ ועוד בכירים אחרים. כן. זאת אומרת, אנחנו באופן כללי מרגישים טוב, המצב נמצא בשליטה מלאה, חקירה מאוד מתקדמת, ואנחנו מקווים שבקרוב גם נפנח מי עשה את זה, ושנביא אותם לדין. כן, רון, באשר למי עשה את זה, יש כבר הערכות של המשטרה ההודית, האם איראן יכול להיות קשורה למעשה? אנחנו עדיין בשלבים די שונים, התחלתיים של החקירה, אמנם מתקדמת, אבל עדיין כל האפשרויות על השולחן, אם כי לוקחים בחשבון למשל את העובדה שהפיגוע אירע אתמול, בדיוק ביום השנה לכינון יחסים דיפלומטיים בין ישראל להודו. ממש אתמול ציינו 29 שנים פוריות של שיתוף פעולה ויחסים שהתפתחו לכדי שותפות אסטרטגית בין ישראל להודו, ובהחלט חושבים שאולי יש לזה קשר. אבל כמובן כל הכיוונים עדיין נבחנים ונבדקים. אנחנו מוספים פיסות של מידע, ראיות מהזירה, ובניסיון לחבר את כל הפאזל הזה ביחד ולהבין טוב דוקטור, מי עומד מאחורי. דוקטור מלכה, אנחנו יודעים לאורך ההיסטוריה שהודו הייתה יעד די מועדף וחביב לפיגועי טרור, בעיקר בגלל המיקום הגיאוגרפי שלה והשכנות המעט בעייתיות, כמו שאומרים. יש איזו ערכות מיוחדת בהודו עצמה? אנחנו יודעים גם שהודו היא גם מקום מאוד אהוד על ישראלים באופן כללי. כן, תראה, ב-2012 היה פה פיגוע שכוון נגד דיפלומטים ישראלים, ולכן אנחנו בהחלט, זה אחד המקומות שבהם אנחנו בהחלט מזרים. תראה, פיגועים אירעו בהרבה מקומות בעולם, אתה לעולם לא יודע איפה זה יופיע, אנחנו זוכרים את הפיגוע הנורא בבואנוס איירס, ובעוד מקומות בנציגויות של ישראל ברחבי העולם, אז לכן אנחנו לא מרשים לעצמנו לקחת איזשהו סיכון, אנחנו ערוכים לכל אפשרות שלא תקרה בכל מקום. כן, אז לסיום, מה נאחל לכם לשבוע החדש? שקט, רגיעה. אנחנו כמובן נמשיך לעשות את עבודתנו פה נאמנה ולייצג את מדינת ישראל נאמנה, וכמובן שלא ניכנע לטרור ולהפחדות. אנחנו נעשה את הכל בשיקול דעת ובזהירות הראויה, אבל כמובן שזה לא יעצור אותנו ולא ימנע מבעדנו, ואפילו נותן לנו אנרגיות להמשיך הלאה ולעשות, להתקדם ולפעול. רון מלכה, שגריר ישראל בהודו, שימרו על עצמכם ושיהיה לכם שבוע טוב ושקט. תודה, תודה רבה, שבוע טוב לכם ולכל עם ישראל. אמן, אמן ואמן. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, יהיה איתנו כאן באולפן, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום ושבוע טוב השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה, מה שלומך? שבוע טוב הלל, שבוע טוב לצופים שלנו, טוב להיות איתכם. אז קודם כל, איך עברו עליך הימים האחרונים? כולנו עוקבים בדאגה אחר מפת התחלואה, ואנחנו רואים בעצב רב ובכאב רב גם את הנדבקים החדשים מדי יום. אפשר לומר באיזה נקודה... כמות גדולה של נפטרים. לא, כמות גדולה זה נכון, אבל יש השבוע, אנחנו רואים יום אחר יום ירידה קטנה, מתונה, ואנחנו מקווים שזה באמת החיסון שנותן את אותותיו, ושנמשיך לראות את המגמה הזו גם בשבוע הזה, וגם כמובן הסגר. ואם זה אכן יקרה, אז אנחנו בהחלט יכולים להיות מעודדים, כן, שאנחנו בדרך החוצה. אז לא סתם בחרתי לשאול אותך באמת איך עוברים עליך הימים האחרונים, כי יש איזושהי תחושה מאז כניסתו של המפכ"ל החדש, קובי שבתאי, שיש שינוי מדיניות די חיובית במשטרה, לרבות יד יותר קשה במגזר הערבי, בכל הפשיעה שם, קצת יותר מה שקשור לאכיפת ההנחיות של הקורונה, אווירה יותר חיובית ומקצועית. אוי ואבוי אם זה לא היה כך. בוודאי שכאשר מיניתי מפכ"ל, רציתי משהו חדש, משהו שונה,
במשטרת ישראל. אני חושב שאנחנו בתחילתה של דרך טובה מאוד, שאתה בהמשך, נאמר, חודשים הקרובים, תראה משטרה הרבה יותר מקצועית, הרבה יותר יעילה, הרבה יותר אפקטיבית, והרבה יותר התקפית מול העבריינות. דיברת על החברה הערבית, אני יכול לומר לך שמחר אנחנו מביאים לישיבת הממשלה אישור להקמת אגף חדש במשטרת ישראל, בעלות של עשרות מיליונים, אגף סייף. סייף בערבית חרב ובעברית סיכול פשיעה. סיכול פשיעה בחברה הערבית. אגף שהייעוד שלו יהיה באמת לסכל את הפשיעה לפני שהיא מתרחשת, ולא לחקור אותה אחרי שהיא מתרחשת. אנחנו מקווים ומאמינים שבכך נוכל להביא בשורה גדולה, הרבה כן. חיים שנוכל להציל, וזה מצטרף לפעילות המאוד התקפית. אתה רואה בשבועות האחרונים, במוצא שקודם, 148 עצורים בטורען, זה מצטרף ל-28 עצורים במהלך כל סוף השבוע שם. לפני כן אתה בוודאי רואה את הימם, את החטיבה הטקטית, את היסמגים שפועלים בטובה, במקומות נוספים, הכל כדי לתת מכות אחר מכות, מכות ברזל לפשיעה. הפשיעה גם מגיבה, אתה רואה את העבריינים מציטים ניידות ויורים על בנקים ומנסים להרתיע את המשטרה. אני אומר לך באופן מאוד ברור, המשטרה לא רק שלא תורתה, היא תיתן מנה אפיים, ואנחנו נביא בשורה למיעוט הזה בקרב החברה הערבית. הבשורה תהיה כמובן לציבור הישראלי כולו והחברה הערבית בתוכו, אבל אנחנו את המיעוט הזה שמחולל את הפשיעה נמוטט. השר אוחנה, מה המטרה או המטרות שהצבת בפני המפכ"ל החדש, כמטרות על, מה שנקרא, כבר לטווח זמן הקרוב? קודם כל, באמת הפשיעה... ואיך ניתן למדוד אותם אם בכלל? אוקיי. אז הפשיעה בחברה הערבית היא בהחלט אחד היעדים המרכזיים. אני לא אחזור על כל מה שאמרתי, אבל זה יבוא לידי ביטוי ביותר הגשת כתבי אישום נגד עבריינים, פענוח תפיסות של כלי נשק, של כספים, הרבה פעילות כלכלית שתהיה מול ארגוני הפשיעה בחברה הערבית. גם את הדברים האלה יהיה אפשר למדוד ולראות אותם. הדבר הנוסף הוא כמובן המשימה הלאומית החשובה ביותר בעת הזאת. זו גם המשימה הבינלאומית החשובה ביותר בעת הזאת, וזה המאבק בהתפשטות נגיף הקורונה. גם שם אנחנו רוצים לראות את המשטרה מעורבת באכיפה נחושה ושוויונית כלפי כל האוכלוסיות. אין הנחות, כי הנגיף לא עושה הנחות לאף אחד, ואנחנו רואים, כמו שאמרת בפתח דברינו, את המתים, הרימת המתים הנערמים מיום ליום, כל אחד הוא עולם ומלואו, ואנחנו מבקשים להילחם גם בזה. יש כמובן דברים נוספים, אבל אם שאלת מה הדברים העיקריים, אלה שני הדברים העיקריים לעת הזאת. אני יכול כן להוסיף דבר שלא היה קודם, שלא טיפלו בו קודם, שלא דיברו עליו קודם, וזה נושא הסדח, מה שקרוי סחיטת דמי חסות, או הפרוטקשן, או בערבית חווה. אחת העבירות המכוערות הבזויות בעיניי, שאני מתכוון להילחם בה בכל הכוח, יחד עם המפכ"ל, יחד עם המפקדים. הוגעת בעסקים קטנים כמובן. בוודאי, תחשוב, דמיין בנפשך אנשים... רשת משפחות. אנשים שבזעת הפעם הקימו עסק, ואני לא צריך להגיד לך מה זה להקים עסק בישראל, עם הבירוקרטיה והרגולציה והמאמצים. ומתחילים קצת להרוויח פירות, ובא עבריין ואומר להם, תשלמו לי, אני אשמור לכם על העסק. זה דבר שאנחנו נאבק בו, אחד היעדים המרכזיים, המפכ"ל יודע זאת, כל הקצינים יודעים זאת, כל מי שפגש אותי בחודשים האחרונים, שמע ממני את הדבר הזה, כבר מפלג שלם בלהב 433, עבר הסבה מתחום אחר שהוא טיפל בו, לתחום הסדח, ומטפל בו כעת, כך יהיה גם בשבעת המחוזות הגיאוגרפיים של משטרת ישראל. אני רוצה לעבור איתך לנושא הקורונה, ומה שבאמת נוגע אליך ולמשרדך, זה כל סוגיית האכיפה. יש ביקורת מאוד גדולה, שבמגזר החרדי, שלל חסידויות, ככה נוהגים לפתוח את בתי הספר, נוהגים להמשיך וללמוד בישיבות. אבל יש חסידות ספציפית שלא מדברים אליה, ואני רוצה ממש בקצרה להקריא לך הודעה שאני קיבלתי כבחור צעיר. רביעי הקרוב, ה-27 לראשון, מרכז תל אביב, מתחילים ב-10, מסיבה, מוזיקה, אין מכירת כרטיסים במקום. חסידות תל אביב, שם אין כל כך אכיפה. לא, אני חולק עליך, בוודאי ראית את ההודעות שיצאו במהלך סוף השבוע, גם בראשון לציון, לדעתי גם בירושלים, אולי גם בחיפה, פעילות אכיפה של המשטרה מול מסיבות
באותן חסידויות שדיברת עליהן, כמובן. בראשון לציון, מסיבה, 150 איש, חולה קורונה מאומת בתוך המסיבה. חולה קורונה מאומתת, לדעתי, נכון. ריססו גז פלפל לעבר השוטרים שהגיעו למקום, אבל משום מה תופס את השיח הציבורי, רק איש עמוד להנחיות במגזר החרדי. אתה צודק, לצערי הרב יש גורמים בתקשורת שמבקשים לנגח את המגזר החרדי ובאמצעותו לנגח את הממשלה, זה הרי ברור. אתה יכול בצדק לומר, אני יכול בצדק לומר שאני גאה מאוד ברוב המגזר החרדי, אם אנחנו מדברים על ציבורים רחבים מאוד, הציבור הספרדי, הציבור הליטאי, חלק גדול מהחסידויות, חסידות גור למשל, אני חייב להגיד כן. לך, ראיתי הפגנה שלהם לא מזמן בערד, 2,500 או 3,000 איש שעמדו והפגינו, לא חשוב כרגע הנושא, בצורה מופתית, עם מסכות, עם מרחק בין אדם לאדם, הלוואי שכל ההפגנות היו נראות כך, אבל יש לצערי כמו בציבור הכללי, גם בציבור החרדי, מיעוט, וצריך להגיד את זה, שמפר ברגל גסה את ההנחיות, פוגע קשות ונואשות במאבק בהתפשטות נגיף הקורונה, מסכן חיים, ואת זה צריך להוקיע ובזה צריך לטפל. נעבור לנושא הפוליטי, שכמובן הוא חלק מחיי היום-יום. ביום חמישי סגרו הרשימות לכנסת ה-24. ראש הממשלה ביקש שיהיו לו 6 שריונים, לפחות אחד מהם בכיר. עד כה אנחנו לא שומעים איזשהו שם קונקרטי. יש מישהו כזה שאפשר כבר לדבר עליו? אני סבור ש... אולי גל הירש? אני סבור שבצדק ראש הממשלה יודיע על ההחלטה ברגע האחרון, כדי לא לאפשר לכל יריבינו להיערך עם מועמדים משלהם ועם שריונים משלהם. ראש הממשלה, אני יכול לומר לך, עדיין לא קיבל החלטה, אבל הוא בהחלט... יש אדם שאתה תשמח שיצטרף לליכוד? יש כמה, אבל אני אומר את זה לראש הממשלה ולא לציבור. אני בהחלט סומך על הניסיון הרב של ראש הממשלה, שאין קמפיינר טוב ממנו ואין מנהיג טוב ממנו, כדי להוביל אותנו אל הבחירות הבאות, לשיא של כל הזמנים. אני כך מאמין, אני חושב שאנחנו נקבל את מספר הקולות הגבוה ביותר שקיבלנו אי פעם, כולל במערכת הבחירות האחרונה, שגם היא הייתה שיא. כן, אז ראינו בערב שישי, מי שצופה בטלוויזיה, את גינון סער חותם על מסמך, שהוא אומר, אני לא אשב באותה ממשלה עם בנימין נתניהו, האם זה גילוח השפה מחדש, או שמה... הוא מחוץ למשחק והוא באמת לא שותף בכל צורה שהיא לממשלה עתידית. קודם כל אני חושב שזה מגוחך ללכת לתוכנית התת רמה הזאת, ולכן אני לא הולך לשם ואני גם לא צופה, אבל את הקטע הזה כמובן ראיתי ברשתות כי הוא רץ חזק. אני חושב שזה לא כך נוהג מנהיג, נותן לאופירה לנהל אותו ולהחתים אותו. אני לא מכיר תופעה כזאת שמראיין, אתה רוצה להחתים אותי על משהו? שמראיין, מחתים מרואיין בשידור חי. אבל בהחלט גם גדעון סער מבין שהקרב הוא לא בינו לבין נתניהו, אלא בין נתניהו לבין לפיד, משום שהאפשרות היחידה של השמאל להקים ממשלה זה בראשות לפיד, וגדעון סער, אם הוא יעמוד בחתימתו, יצטרך לחבור אליו, ואני מאמין ומקווה שהציבור חכם יותר מהשניים האלה שהזכרתי כרגע, ויודע שמי שהביא למדינת ישראל את השיאים האלה, גם ביחסי החוץ, אתה רואה את הסכמי השלום, כן. גם בחיסונים, אתה רואה את הגרפים המדהימים של איפה ישראל ביחס לעולם, ובעזרת השם השבוע אנחנו גם נתחיל לצאת מהקורונה, אז אני חושב שהציבור ייתן לנו תמיכה רחבה מאוד, כדי להמשיך ולהוביל את ישראל לשיאים חדשים. כן, לסיום השר, אנחנו רוצים לנצל את זה שאתה גם חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, אנחנו שומעים עקב חילופי השלטון בארצות הברית, התגברות של האיום האיראני, מה שנקרא פיגוע בליל שבת האחרון בהודו, שיש הערכות מסוימות שאולי זה גם קשור באיזושהי שלוחה של איראן. האם יש איזושהי התפתחות, משהו שכמובן אפשר לספר לצופים, ובעיקר איזושהי צפירת הרגעה בעניין? איראן לא חדלה לרגע, המנהיגות האיראנית לא חדלה לרגע מהמאמצים שלה לפגוע במדינת ישראל, לפגוע קשות במדינת ישראל, הם קוראים להשמדתה, ולצערי הרב, יש גורמים שמעזים להתיימר, להוביל בעת הקשה הזאת את מדינת ישראל, כאשר גם להם ברור שמי שיכול להתמודד
עם היכולות האיראניות, עם האיום האיראני, מי שיכול לגייס תמיכה רחבה גם של דעת הקהל האמריקאית, זה רק נתניהו. אני שוב מאמין שהציבור יודע ורואה מי יכול להוביל את המדינה גם אל מול האתגר האיראני. כן. השר אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה ליל, שבוע טוב ושקט. שבוע בריא. שבוע בריא, אמן ואמן. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן גם עם סגן שר הבריאות יואב קיש, עם ראש הנציגות הראשון אי פעם באיחוד האמירויות הישראלי, ועוד שלל נושאים, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו, מעיין סמון כמובן עדיין כאן לצידי, וגם הפרשן הפוליטי של ערוץ 20 יעקב ברדוגו, יעקב שלום. שבוע טוב, אז אני מאמין שגם אתה כאן צפית ודאי בראיון עם השר אוחנה, שצופה לליכוד מספר גבוה משמעותית ממה שיש לו כרגע בסקרים, אתה חושב גם כך? יעקב, אתה שומע אותנו? אוקיי. רגע, כנראה שיש איזושהי תקלה. בואו נראה. אני כן מצליח לשמוע את יעקב. יעקב שומע אותנו. השידור... אוקיי. אז אוקיי, בסדר. יעקב? כן, אני שומע אתכם. אותנו הוא שומע. אנחנו יכולים להמשיך בשידור כרגיל? מצוין. אז כן, יעקב, בסופו של דבר, בוא ניתן לך להמשיך. האם אתה חושב שמפלגת הליכוד באמת תזנק לאזור 40 מנדטים עד לבחירות בסוף מרץ? אמרתי שלפני כשבועיים, לפני פתיחת הסגר, צפיתי שבמועד הזה אנחנו נהיה עם אחוזי תחלואה, מה שנקרא, מאוד מאוד נמוכים, או כאלה שיאפשרו את פתיחת המשק, וזה בעצם היה נותן את האות גם למבצע החיסונים, גם לתוכנית הכלכלית, ובעיקר ליכולת לשלוט במגפה. אנחנו רואים שזה לא קרה, אנחנו רואים שיש כרגע אחוזי תחלואה גבוהים. צריך לראות את העוד שבוע, יש עדיין זמן לתקן, יש לליכוד את היכולת ואת הכלים לצאת במערכה הזו עם קרוב ל-40 מנדטים, ובלבד ששלושת הדברים שמניתי היו קורים. בנקודת הזמן הזו זה עדיין לא, לכן אנחנו גם לא רואים את המספרים הגבוהים, אבל עדיין הדבר המרכזי הוא האיחוד בימין. אם בצלאל סמוטריץ' לא מאחד את הבית היהודי ואת איתמר בן גביר, הסיכויים ל-61, בוא נגיד, יתרחקו מרחק גדול מאוד, גם אם הליכוד יביא 40 מנדטים, גם יביא 38 מנדטים, הוא זקוק לבן גביר ולסמוטריץ'. יעקב, שאלה מאוד עמוקה, מה שנקרא. אנחנו רואים בבחירות האחרונות, לפחות ב-4-5 מערכות הבחירות האחרונות, שאף מפלגה לא פונה לקולות אחרים, אלא רק לבסיס שלה, ולא יוצאת באמת החוצה. אני גם לא רואה את זה קורה הפעם. איך אתה חושב שאנחנו מתקדמים למערכת בחירות נוספת, כשכל אחד מתרכז בבסיס שלו, ואף אחד לא מנסה לנגוס מהקולות הצפים, מה שנקרא, ולהערכתי יש כ-25 מנדטים על הרצפה. אתה טועה, אתה טועה בגדול. הליכוד פונה למגזר הערבי, יש יותר עיכוב מאשר... אני מדבר על המפלגות האחרות, לא על הליכוד. רק רגע, ברגע שאתה פונה למגזר הערבי, אתה גם פונה לבייס של מה שנקרא המרכז-שמאל, ואתה מציב בפניהם את אותם עובדות. אני יכול להביא מה שנקרא הסכמי שלום, אני יודע לייצר מציאות חדשה במזרח התיכון, אני יודע לעמוד מול אפילו המשטרים הקשים ביותר. כשאתה מאגף ומביא את הצד השמאלי ביותר, קרי את המגזר הערבי, אין ספק שגם אתה פונה לבטן הרכה של המרכז. אני חושב שנתניהו גם לשם מכוון, להביא 2-3 מנדטים, וגדעון סער, בוא נגיד, גדעון סער, שהוא נציג מפלגות השמאל, פונה לבייס הימני. גם הוא, אי אפשר להגיד שגדעון סער מייצג את הימין, אפילו עם דעותיו ימין, כי השיטה שלו היא גם החתימה אתמול אצל
אופירה וברקו, חתימה על זויה, אנחנו מכירים את זה, אחד גילח שפם, אחד אמר 48 שעות, אין משמעות לאמירה פוליטית. מה הסנקציות שיהיו לגדעון סער אם הוא לא יקיים את ההסכם החתום הזה? יעשו מזה תיירה, כמו שאמר יצחק שמיר, זכרונו לברכה, יש לו נכדה במפלגה, היא בטח תזכיר לגדעון סער, שמהסכמים פוליטיים, לא מחתימות אצל אופירה וברקו, מהסכמים פוליטיים, אפשר לתלות אותם על הקיר או לעשות תיירה. כן. יעקב, לסיום, מה אנחנו צפויים לראות בשבוע הקרוב עד לסגירת הרשימות? אנחנו נראה מאבק מאוד גדול בין חולדאי שאולי ינטוש את הזירה, או שניסנקורן ינעץ בו סכין פוליטית ויכפה עליו מהלך כזה או אחר. הסיפור של העבודה והישראלי מתפוס את מהלך השבוע. יש צריך להיות שם חיבור, ויש שם סוג של חיבור. אני צופה שמרב מיכאלי תוביל את החיבור הזה, ובזה יסתיים סיפורו של חולדאי. מה? כן, אנחנו איתך. אנחנו איתך, יעקב. הסתיים סיפורו של חולדאי, מה שנקרא המנהיג הגדול בישראל. הוא יחזור לתקופה קצרה לעירייה ויסיים את חייו הפוליטיים. גם בתל אביב לא יקבלו את זה בצורה יפה. ויאיר לפיד, יאיר לפיד יפתיע לפי טעמי עם איזשהו חיבור חיצוני, ככה שנותן לאנשי המרכז שמאל אווירה. ובליכוד נתניהו יהיה מחויב להביא דמות משמעותית למקום 5, או דמות ליכודית שתאחד לו את המחנה, או דמות חיצונית שאני מאמר שתהיה דמות של מישהו מהמגזר הערבי, שאפילו יהיה מה שנקרא מיועד לסרות בפעם הראשונה. זה הסיפור הגדול. יעקב, אתה רואה חיבור של יאיר לפיד עם ניסנקורן? כן, בהחלט, אבל לבד. אם ניסנקורן רואה שהוא לא מצליח להתחבר עם מפלגת העבודה, ויאיר לפיד ימשיך להציע לו את ההצעה שהוא הציע לו להיות ברביעייה הראשונה ומועמד לשר משפטים בכל ממשלה, אני חושב שניסנקורן כבר מגשש, אולי שולח שליחים, אולי אפילו רץ לעברו של יאיר לפיד. Okay. יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי של ערוץ 20, תודה רבה לך ושבוע טוב. תודה רבה, שבוע טוב. וכעת נאמר שלום ושבוע טוב לסגן שר הבריאות יואב קיש. שבוע טוב, שלום. שלום, שלום. אז סגן השר, אנחנו עדיין עם מגפה משתוללת בחוץ, הרבה מאוד נפטרים, אולם יש שותפים קואליציונים שלך, כמובן, ושל מפלגת הליכוד, שפשוט מסרבים להבין את גודל השעה, להבין את המצוקה, ועושים טובה שהם יצביעו בעד להאריך את הסגר רק בשבוע. מה יקרה בשבוע הזה? המגפה תיעלם? נרד מ-7,000 חולים ל-700? אני חושב שכל ההתנהלות של כחול לבן ובני גנץ היא התנהלות שעת לבוא ולהתנות ישיבת ממשלה, לא משנה במה. זה בעיניי פקודה בלתי חוקית בעליל. אתה לא יכול להיות במצב שאתה מונע ממדינת ישראל וממשלת ישראל להתכנס ולדבר על האסטרטגיה שלה מול המגפה. לא משנה מה הממשלה הולכת להחליט. בזה שהוא מסנדל ומשתמש בפריטט כדי למנוע את הדיון, אני חושב שזה פגיעה חמורה בביטחון ישראל, התנהלות פופוליסטית. אני חושב שאת... כן, עוד מקווה, שכן, מחר תתכנס הממשלה ותחליט. כן, מה הצורך כרגע של מערכת הבריאות? בואו באמת נעשה מה שנקרא שקיפות לציבור ולצופים שצופים בנו כרגע. מה הצורך המקצועי כדי להתמודד בהצלחה עם מגפת הקורונה? הסגר הוריד את ה-R, מה שנקרא, מקדם ההדבקה מ-1.25 ל-0.9. עצר ובלם את מגמת העלייה. במקביל הוא מקנה לנו זמן כדי שהחיסונים ייכנסו. כן, סגן השר, אתה שומע אותנו? שומע, אתם לא שומעים אותי? כן, עכשיו לרגע זה הלך, רק שומעים? רציתי להגיד, מי כרגע האוכלוסייה שמקדם ההדבקה שלה הוא הגבוה ביותר? אני חושב שהאוכלוסייה הכללית... האוכלוסייה הכללית, 0.94. כן, חשוב לציין גם את זה. כן, בוא, אני לא במשחק של השמות של האוכלוסייה כזו, אוכלוסייה אחרת, אתה יודע, אני... חד וחלק, כן. זה הזכור שלנו חשוב בהמשך לפתיחת המהדורה על כל מה ששוחחנו על האשמה כלפי המגזר החרדי.
אז באמת, מה הצורך המקצועי כרגע של מערכת הבריאות מכדי להתמודד בהצלחה עם המגפה? השבוע הנוסף הזה מטרתו לתת לנו שני דברים. אחד, יותר ויותר אנשים יהיו מחוסנים אחרי, שבוע אחרי החיסון השני, וזה אמור להקטין את כמות החולים הקשים במערכת הבריאות. אנחנו עדיין במספרים מאוד גבוהים, בעצם סי מתמשך של תחלואה קשה בבתי החולים, והדבר השני זה להמשיך ולהוריד את התחלואה במספרים הגבוהים שנמצאת, ולייצר באמת מעבר להבלימה גם מגמת ירידה יותר משמעותית. לזה אנחנו קוראים, ולכן אנחנו צריכים את השבוע סגר הנוסף הזה. סגן השר, שבוע טוב. יש לי שאלה, יש לי שאלה לגבי גברת יפה בן דוד ודומיה. איך אתה רואה את הדין הדברים ואת ההתקדשויות האלה בין שר בריאות בישראל וגם אתה נמצא שם, לבין יושבת ראש ועד? איך זה עובד ביחד? זה לא רק היושבת ראש ועד של המורים, אנחנו באירוע עם הרבה מאוד לחצים מכל הכיוונים, גם של הסוחרים, גם של אחרים, כימונאות, מובטלים. אני חושב שבכל הדברים האלה יש התנהלות מקבילה, גם כלכלית וגם בריאותית, ואנחנו צריכים לתת מענה לכל האתגרים. כן, ללא ספק. ואם באמת אפשר ככה לחזות, לפחות על פי המודלים שיש לכם שמדייקים פעם אחר פעם של משרד הבריאות, מה הצפי להמשך התפשטות המגפה, ובעיקר מתי אנחנו כבר נראה ימים בריאים יותר, בהם מדינת ישראל תהיה לקראת חזרה לשגרה? אז קודם כל אתה צודק, אנחנו די ידענו לחזות, מה שהשתנה פה זה המוטציה הבריטית שהכניסה פה כללי משחק שונים, אפשר לקרוא לזה משחק, כן, מלחמה אחרת. אנחנו באירוע אחר מול המוטציה הבריטית, ולכן אנחנו לא רואים את הירידה שצפינו לראות בעקבות הסגר. אנחנו בעניין הזה מאוד מוטרדים ומודאגים. בכלל, כל מה שקשור לכניסת מוטציות זה משהו שאנחנו חייבים לטפל בו, לא סתם נדבג סגור, ויש אלפי ישראלים שסובלים לצערי בחוץ לארץ עד שנסדיר את העניין הזה. אנחנו באירוע אולי שקצת שינה כיוון. אני מאוד מקווה שמה שיהיה הגיים צ'יינג'ר מבחינתנו זה החיסונים, ושאנחנו נתחיל לראות את זה כבר בשבוע הקרוב, את הירידה בתחלואה הקשה, בטח בגילאים המבוגרים שהתחסנו, ומכאן אולי תהיה הדרך לפתיחת המשק. סגן השר רב קיש, במידה ולא נראה באמת איזושהי ירידה דרמטית בתחלואה, האם אתם נחושים לצאת פשוט לצערנו לקרב בכדי להאריך את הסגר לתקופה נוספת? בואו נחכה, אני לא יודע איפה ואני לא אוהב לדבר על מה יהיה ומה לא יהיה. אני יודע להגיד מה קורה בשבוע הקרוב. בשבוע הקרוב אין לנו ספק שכל מהלך של פתיחה יהיה טעות קשה למדינת ישראל. אנחנו נתנגד לו בכל הכוח, והמלצת משרד הבריאות זה להאריך את הסגר בשבוע. כן, יש מי שדורש בעוד שבוע לפתוח חזרה את בתי הספר, שהם גם בסגר השני וגם בסגר השלישי, הם אלה שפתיחתם הזניקה את התחלואה, אולי עדיף לחכות? אנחנו נעשה את הדיון הזה רק בסוף שבוע הבא, שנראה לאן הדברים הולכים ואיך מתקדמים. כל מהלך היום לדבר על מה יהיה שבוע הבא, נדון לכישלון. אתה לא יכול לדעת, שווה פשוט לחכות, לעשות את המאמץ הלא קל. מאוד ברור לי שעוד שבוע סגר זה מאמץ מאוד קשה לכל עם ישראל, אבל אין ברירה, אנחנו חייבים להיות במקום הזה, כי אני כן מאמין שעוד שבוע ייתן לנו לראות השפעת החיסונים, ירידת תחלואה קשה, ואז בסיטואציה הזו נוכל לדבר גם על פתיחות מסוגים שונים. כן, ללא ספק. אז באמת, אם אפשר רק לסיום להגיד, באמת יישר כוח על מבצע החיסונים, בהחלט מרשים, שבסופו של דבר הוא כנראה יהיה המכפיל כוח בכל מה שקשור בהתמודדות עם המלחמה בקורונה. יש כאן עוד נקודה שצריך לשים לב אליה. אנחנו עודים בממשלה האחרונה לכמה וכמה חברי כנסת וסגני שרים ושרים עצמם, שפשוט כמעט זנחו את התפקיד הפוליטי שלהם והתרכזו בעשייה, ויואב קיש הוא אחד מהם. צריך להגיד כל הכבוד, פשוט כל הכבוד. כן. אז תודה רבה, ואני חושב שמה שאמרתם אתם בעניין של החיסונים, אתם צודקים, יש פה הישג מדהים של ראש הממשלה, של שר הבריאות וכל מערכת הבריאות. אני מאמין שההישג הזה יציל לנו ויציל לנו חיים של הרבה מאוד אנשים, ויאפשר לנו גם לפתוח את הכלכלה. אני מקווה שזה יהיה בקרוב. סגן שר הבריאות יואב קיש, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה שבוע טוב ובעיקר בריא לכולנו. תודה רבה. אז מעין, כן, מיד יהיה איתנו ראש הנציגות הישראלית באיחוד האמירויות, שזה למעשה מעין השגריר הראשון במדינה המוסלמית, אותה מדינה שהיא בעצם הייתה מבשרת את גל הסכמי השלום, הצונאמי המדיני, אם נרצה לקרוא לו כך. אז מיד כמובן הוא יהיה איתנו. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום.
שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כמובן נמשיך עם החשיפה איתה, פתחנו את המשדר. התכתבות פשוט מקוממת ומזעזעת בין אביר קארה לבין בכיר בתנועת אני שולמן. בא עליו בו, איים עליו ואף כילל אותו. התגובות כמובן רבות ומגיעות אלינו למערכת. אנחנו יודעים על כל מיני ארגונים שכבר מעוניינים להגיב ולפנות לסיעת ימינה שאמרה אנחנו גאים בו וגאים בהצטרפותו. לא גינו שום דבר ממה שהוא אמר. בושה וחרפה מעיין. תראה, אני אמרתי זה בתחילת השידור, בפתח דברנו. אני לא חושב שיש פה איזשהו משהו חריג בהתנהלות, כי הרבה חברי כנסת ושרים מתנהלים ככה, הם פשוט לא שומרים תיעוד של זה. ומשתדלים לעשות את זה במקומות שהם די סגורים, לא כולם מצליחים דרך אגב. אני כן רוצה להתייחס למילה אחת מאוד ספציפית. הכללה היא, או כללה, או אני לא יודע איך מתייחסים לזה, במילה הומו. אני זוכר ששלמה קרעי, חבר הכנסת מהליכוד, דיבר על מצעדי גאווה בדרך כזו או אחרת, וקיבל נאצות וכותרות מחרידות בכל המקומות. כשזה לא בתוך הליכוד וזה נגד נתניהו, כנראה שיש איזשהו קשר שתיקה, אני לא מצליח להבין אותו. כן, זה באמת תמוע, אבל כמו שאמרתי, באמת המשפט שסיעת ימינה, סיעה מכובדת בכנסת ישראל, קודם להגיד אנחנו מגנים את הכללות, מגנים את האיומים, זה לא מה שאנחנו מוכנים לתת לו יד, נעשה בדיקה, אפילו נעיף אותו משורותינו אחרי איך שהוא מדבר, וזה מה שהיה צריך לעשות, אנחנו גאים בו ובהצטרפותו, את האמת, אם עכשיו אני שוקל להצביע לסיעת ימינה ואני יושב בבית ואני קורא רק את התגובה הביזיונית הזאת, אני לא שוקל פעמיים, אני אומר תודה רבה ומחפש לי איזשהו פתק ראוי הרבה יותר מאשר הדבר הזה. ואנחנו מתעסקים ברכילות. כן, זאת התגובה שלכם. ערוץ 20 מתעסק ברכילות, גאים באביר קארה ובהצטרפותו, ממחזרים רכילות זולה. אז אנחנו לא ממחזרים, כי זה פרסום ראשון, שאנחנו חשפנו אותו הערב, ואנחנו, בניגוד אליכם, לא מתגאים שזה שיח שקיים בנבחרי ציבור, מי שמתיימר להיות נבחר ציבור. אנחנו יודעים להגיד כל הכבוד לאביר קארה שהוא נלחם עבור עצמאים וגם לפרגן אם צריך, ומנגד להגיד בושה וחרפה על איך שהוא מדבר למישהו שהוא השותף שלו לאותה תנועה. מאיים עליו? מקלל אותו? את אמא שלו? לא יודע. אם זה האנשים שאתם מתגאים בהם שהם חלק מהרשימה שלכם, שיבוסם לכם. אני בטוח שהרבה מאוד אנשים שקשורים לציונות הדתית, שאותה אתם מתיימרים לייצג בכבוד, אנשים חופשי כיפות, דתיים, לא התחברו כל כך לסגנון הזה, וגם לא דתיים, אני לא דתי, ממש לא מתחבר לסגנון הזה, ואם אתם מתגאים בו, למה לא? שיבוסם לכם. כן, ואנחנו כבר רוצים לעבור לנושא הבא מעיין, כפי שהבטחנו לפני הפסקת פרסומות. איתן נאה, ראש הנציגות הישראלית הראשון באיחוד האמירויות. שלום לך ושבוע טוב. שלום רב לכם. איתן, אני בטוח שההתרגשות גדולה והאתגרים גדולים אף יותר. אכן, ההתרגשות גדולה. משימה והרבה עבודה לפנינו. הסכם היסטורי שנחתם ומיושם כעת. מה עם שלושת המשימות הראשונות ששמתם לכם לביצוע? אנחנו צריכים להקים כאן נציגות, לפתוח אותה, לבסס כאן את הקשרים, להעמיק אותם, להרחיב אותם, קשרי מסחר, כלכלה, יש פה הרבה סקרנות, הרבה רצון, רק היום פרסמו כאן כבר את תוצאות היקף הסחר עם ישראל בחמישה חודשים האחרונים, הוא עומד על כמעט מיליארד שקל בחמישה חודשים, יבוא, ייצוא ישראלי, כלומר יש פה המון ציפייה ותקווה למה שההסכם הזה יביא בשתי המדינות. כן, ואנחנו שומעים עכשיו איזושהי האשמה שיש כלפי איחוד האמירויות, שלמעשה ההתנהלות שלהם בכל הנוגע לקורונה היא זאת שבעצם מסייעת להפיץ את המוטציות ברחבי העולם. איך באמת השלטונות מגיבים לכך? תראה, יש כאן הקפדה, אני מדבר איתך מאבו דאבי, יש כאן הקפדה יתרה, גם על בדיקות בכניסה, גם על, אנחנו הגענו לכאן, נכנסנו לבידוד.
כך שאני יודע לספר על אבו דאבי, וכאן יש בהחלט הקפדה, יש בדיקות בכניסה. אני לא יכול להגיד לך שום דבר מעבר לזה. כן, ובסופו של דבר כרגע אנחנו רואים איזושהי התקרבות נוספת בין המדינות. את התייר הישראלי כבר איחוד האמירויות כמובן הרוויחה. איזה עוד חיבורים יהיו בין המדינות, בין הממשלה, שיתופי פעולה שאתה יכול ככה לפרסם לנו? אני חושב שכמעט בכל נושא אנחנו צפויים לראות שיתופי פעולה רחבים מאוד. יש כאן מדינה מודרנית מאוד, פתוחה, פתוחה לישראל, פתוחה לישראלים. הזכרת קודם את התייר הישראלי. ביקרו כאן עד עכשיו, על פי מידע שיש לנו, כ-130 אלף תיירים. אנחנו שומעים אגב דברים טובים, בניגוד לדברים אחרים שפורסים, אנחנו שומעים דברים טובים כאן על התיירים הישראלים, גם ממה שמספרים עליהם לתיירים ואזרחים זרים אחרים. שיתופי הפעולה יכולים להתחיל בחקלאות, רפואה, בחלל, בטכנולוגיה, במה שנקרא דיפ-טק, אגרו-טק, חינוך. אין כמעט תחום בארץ. איתן, איתן, אנחנו מדברים המון על שיתופי פעולה כלכליים וחקלאיים ותיירותיים, וזה דברים נפלאים. אנחנו לא מדברים על נושא אחד מאוד קריטי, על שיתוף הפעולה המדיני והביטחוני בין ישראל לבין המדינות המתונות במפרץ הפרסי ובמזרח התיכון. אני יודע ומנתח שהמדינות האלה לא ססו לישראל כי מאהבת מרדכי, מה שנקרא. הם פשוט ראו את המשפט המאוד מאוד בסיסי של כל מדינאי שיודע, הדרך לוושינגטון עוברת בירושלים. איך אתה רואה את הדברים האלה משם? אני חושב שאתה מניח את המדינה נכון, ואני לא יודע להגיד לך שם בכלל. אני חושב שיש כאן קודם כל רצון במבט לכיוון שלנו, לכיוון ישראל, מדינה מודרנית, מדינה מפותחת, מדינה עם מוצא לים התיכון, מדינה עם סחר מפותח, יש כאן מדינה... מדינה עם נגישה לוושינגטון? יש כאן גם נגישה לוושינגטון, גם נגישה לאירופה, יש כאן נגישות לשווקים באסיה. אני חושב שיש כאן חיבור של הרבה אינטרסים, לא מעמיד שום דבר אף פעם על סיבה אחת ועל גורם אחד. נכון, אתה מסתכל על המפה, אתה מנתח את המצב באזור, אתה יכול להגיע לכל מיני מסקנות. אני נמצא כאן שבוע מחר, אנחנו נתחיל לעבוד, נתחיל לצאת לפגישות, נתחיל לעלות נושאים שונים, אני מניח שכל הנושאים יעלו על השולחן, אנחנו נטפל בהם אחד אחד. שום דבר כאן כרגע לא נמצא כרגע מתחת לשולחן או על השולחן, הדברים נמצאים בטיפול. כן. האינטרסים קיימים ויש עניין לפתח אותם ולשתף פעולה במגוון תחומים או בכל התחומים האפשריים. איתן, תודה רבה ששוחחת איתנו. אנחנו רוצים לאחל לך המון המון בהצלחה באתגר, ובטוחים שבשורות רבות וטובות עוד יגיעו אלינו מהמדינה. איתה, חתמנו הסכם שלום השנה. תודה רבה ששוחחת איתנו, שיש שבוע טוב. תודה לכם, שבוע טוב לכם ולמאזינים הצופים. כן. תודה רבה, איתן. אז מה אנחנו כמובן ממשיכים? מיד תהיה איתנו כאן יושבת ראש הבית היהודי, חגית משה. יש לנו הרבה על מה לשוחח איתה, וגם עניינים כלכליים נוספים. אבל בוא באמת כרגע אנחנו נתחיל עם המישור הכלכלי, ביחד עם הפרשן הכלכלי שלנו, ארז צדוק. שלום. שבוע טוב. כמה כיף לראות את המיקרופון של ערוץ 20 ככה באמצע המסך בנימה אישית. ארז, לפני הפרשנות החשובה שלך, שבאמת יש לך דברים מעניינים לספר לנו, אתה מכיר את תנועת הנישולמן מקרוב, אתה גם מכיר את סיעת ימינה לשעבר הבית היהודי. כן. מה אתה חושב על התכתובות שחשפנו כאן בתחילת המהדורה, ובעיקר, מה דעתך על תגובת סיעת ימינה שאומרת, אנחנו גאים באביר קארה ובהצטרפותו, מבלי אף גינוי, לא לאמירה ולא למעשה. זה באמת מפליא. זה באמת מפליא, אתה יודע, שום גינוי לדברים באמת מאוד מאוד חריפים שראינו.
שמצטרפים גם אלה לשידור הקודם עם עורך דין גיא כנפו, שאלה דברים שעוד צריכים להתברר. אני בכלל לא מבין כל כך את, את ההתנהלות של ימינה. אתה יודע, לקחו את השולמנים. אני חושב שנפתלי בנט בעצמו הוא סוג של אני שולמן. זאת אומרת, הוא נמצא במסע פרנסה כבר הרבה זמן. הוא עובד עם העסקים הפרטיים, הוא עובד עם תוכניות כלכליות. למה הוא היה צריך את השולמנים? אני לא יודע. אנחנו גם רואים שהם לא מוסיפים לו כלום, אולי אפילו מורידים. באיזשהו מקום, אתה יודע, זה גם לא רק אביר קארה, זה שני מקומות בעשירייה השנייה, שני מקומות בעשירייה השלישית, זה מתחיל לראות כמו איזשהו מיזוג בין מפלגות. עכשיו תשמע, ראיתי בעיתונים עכשיו בסוף שבוע, מודעות של ימינה, אנחנו הציונות הדתית, פתאום חזרו לציונות הדתית. התיישבות, כל מיני דברים כאלה. תחליטו, תחליטו. זה לא יכול להיות שנפתלי בנט אומר, לא מעניין אותי שום דבר חוץ מפרנסה, ומתן כהנה מדבר על הסתדרות ועל עניינים כלכליים, והילד שקד מדברת על עניינים אחרים. יש פה מסרים סותרים, זה אותן טעויות שימינה עשתה במערכות הבחירות הקודמות. כן. לא מבין לאן זה הולך, לא מבין למה אין איזושהי התנערות, לפחות מהדברים, אתה יודע, אם לא מאביר קארה, אז לפחות מהדברים שהוא אמר, אני חושב שיש פה התבצרות במשהו, שגם שם מבינים אולי שהוא... כן, ארז, מעיין רוצה לשאול אותך כאן שאלה. ארז, אני פחות לשאול, יותר לענות לך על למה בנט היה צריך את אביר קארה. זה משהו שהוא חוצה מפלגות וחוצה את כל המערכת הפוליטית. אין פשוט את מי לשריין, אין מנהיגים חדשים בשטח, כל אחד ש... מצייץ איזשהו ציוץ או מעלה פוסט לאינסטגרם ויש לו 15 לייקים, נתפס כמנהיג חדש פה ובאים, לוקחים כל הבא ליד. זו הסיבה שנתן להם שלושה שריונים על כלום. תראה, אני אגיד לך משהו, אחרי אביר קארה היו כמה מחזרים. אני מניח שאחרים שחזרו אחריו היום מסתכלים אולי עם איזשהו חיוך ואומרים לעצמם, טוב שלא עשינו את, את מה שמתברר אולי כטעות. אבל בוא תסתכל על המפלגה של זליכה, המפלגה הכלכלית. הם עוברים את אחוז החסימה בסקרים מסוימים, באלה שהם לא עוברים הם מקבלים הרבה יותר אחוזים מהמפלגות האחרות שלא עוברות, אפילו גם מהישראלים לפי מה שראיתי. הוא לא הביא דמויות נוצצות, הוא לא הביא אנשים מוכרים. הוא הביא אנשי אקדמיה, הוא הביא אנשים ממקומות שעשו דברים. אתה יודע, אולי זאת דרך לא פחות טובה מאשר להביא כוכבים שאחר כך מתברר ש... שאולי הם לא מתאימים. זה קצת הוא הביא מה שחסר במערכת הפוליטית, הוא הביא רעיון. טעות היוחנה של נפתלי בנט. נכון. שאגב, אלי יוחנה, אני חושב שהוא בן אדם מדהים ונהדר, ואני יכול להגיד עליו המון דברים טובים, הוא פשוט לא התאים למסגרת ולא הובא בצורה נכונה למסגרת שהייתה אז. ארז, בוא נגיד את זה באמת, את האמת, הוא לא התאים בצבע. לא, אני לא חושב ככה. תראה, אלי אוחנה, קודם כל, אני אגיד לך שני דברים. הוא באמת אדם מדהים, ואני אומר את זה ברמה האישית. אני מכיר מעשי חסד שהבן אדם הזה עושה מדהים. אבל... הביקורת לא הייתה על אלי אוחנה דרך אגב. הוא שחקן כדורגל שהמקצוע שלו במשך עשרות שנים היה כרוך בחילול שבת. להביא אותו למפלגה דתית, קודם כל, זה בעיה. מעבר לזה... מה שנפתלי בנט עשה אז, הוא דיבר עם מרכז המפלגה, הוא הופיע בפני מרכז המפלגה, הוא לא אמר להם שום דבר על אלי אוחנה, חצי שעה או שעה אחר כך הם ראו את זה במהדורת החדשות. ברור שהתעצבנו. אתה רוצה להציג אותו, תבוא למרכז המפלגה. תדבר על הדברים שהוא עושה בחברה, למען החלשים, תדבר על הבן אדם, תציג אותו למפלגה, אבל אתה מדבר עם מרכז המפלגה, אתה לא מגלה להם כלום, ואחרי חצי שעה שעה הם רואים את זה במהדורת החדשות. תשמע, זה לא דרך לעשות דברים. בהחלט. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיש שבוע טוב ושקט, וגם צריך להזכיר, ארז, אתה קיבלת את החיסון השני, היית קצת חלש בימים האחרונים, אז לראות אותך ככה איתנו, מחייך ומאושר, זה עושה טוב ללב. ביום ראשון אני מקבל את הדרכון הירוק גם. יפה, יפה.
אתה כמובן פעלת בחוכמה, והלוואי שעוד ועוד ישראלים ינצלו את הטוב הזה שממשלת ישראל הביאה, משרד הבריאות, ראש הממשלה, את החיסונים האלה. בסופו של דבר זה יציל חיים. גם האוכלוסייה הצעירה, זה יציל פה את החיים של מי שנמצא בסיכון. לכו להתחסן. ארז, תודה רבה. דברים חשובים עליהם. תודה רבה. שבוע טוב. כן, מעיין, אנחנו ממש תכף נהיה עם חגית משה, יושבת ראש הבית היהודי. חגית, שבוע טוב. שבוע טוב לכולם. אז ראשית, כמובן, אנחנו נתחיל, אני חושב, בנושא שבוער לכל איש ימין במדינה. האם דווקא תביא איזשהו קול יחסית, אפשר לקרוא לו שפוי, קול של מבוגר אחראי, שבסופו של דבר יביא לאיחוד ביחד עם איתמר בן גביר, עוצמה יהודית, וימנע מאות אלפי זריקת, מאות אלפי קולות שילכו לפח? אני אמרתי, אני בעד חיבור של כל מי שחשובה לו מפלגה ציונית, דתית, רחבה, גדולה, שמכילה את כולם. המהלך הזה יקרה בעזרת השם אחרי הבחירות הקרובות, כשאנחנו נצא לפריימריז ומפקד גדול וכל הזרמים, כולל אנשי איתמר וכולל אנשי נועם וכמובן אנשי הבית היהודי, כולם יוכלו לפתוח. חגית, בואי רגע נתרכז במה שיקרה עד יום חמישי. חגית, בדיוק אני עונה לך. לגבי מה שאנחנו עושים עד יום חמישי, אני ממצה כרגע במסע ומתן עם בצלאל סמוטריץ' והאיחוד הלאומי, כדי שנצא בריצה משותפת כבית יהודי ואיחוד לאומי, ריצה משותפת, ואז גם נחבר את איתמר בן גביר לרשימה המאוחדת הזו. רגע, רק שנייה, רק כדי להבין שהבנתי אותך נכון. רק מוודא שהבנתי אותך וגם הצופים נכון. זאת אומרת, אתם ממש בזמן הקרוב, הבית היהודי, ביחד עם איחוד לאומי, הציונות הדתית, השם החדש, תמצאו ביניכם את המסע ומתן, כנראה שתסכמו על ריצה משותפת, ומיד לאחר מכן תפנו לאיתמר בן גביר שיחבור אליכם. אני אפנה, כמובן שאנחנו במסע ומתן, ברגע שאני יושב במסע ומתן עם בצלאל, ואנחנו נצטרך לעשות את זה ביחד, אז אני לא רוצה לקבל איזושהי החלטה חד צדדית, כשאני הולכת כרגע למסע ומתן לריצה משותפת עם מפלגה, אני אסיים את המסע ומתן ואנחנו נמשיך הלאה. חגית, במידה ואתם לא עוברים בסקרים את אחוז החסימה, אתם רואים חיבור לנפתלי בנט או למפלגה אחרת? אני מאמינה שאנחנו נעבור את אחוז החסימה, ולא? ואני גם מאמינה שזאת תהיה הצפחה מסחררת. אוקיי, ובמידה והסקרים לא יחמיעו, מה השלב הבא? אני מראש רוצה לרוץ עם האיחוד הלאומי והבית, שתהיה ריצה של האיחוד הלאומי והבית היהודי. הכל פתוח, אני במגעים גם עם ימינה, וגם עם, אני גם יושב עם עוצמה אם צריך. הבית היהודי ירוץ ויעבור את אחוז החסימה. זאת אומרת שאת רואה גם ריצה שלך עם בנט ולא עם סמוטריץ', זאת אומרת ללכת בנפרד. לא, אני אומרת שמראש אני רוצה את האיחוד עם בצלאל ועם האיחוד הלאומי. שם אני נמצאת, כרגע מתקיימים מגעים למסע ומתן בין שני מפלגות, שמבחינתי זו חלוקה פרטית של בין שני מפלגות, אנחנו נעבור את זה ונמשיך הלאה לשלבים הבאים. ובמידה וכמובן הכל יסתדר כפי שאת רוצה ותתאחדי עם סמוטריץ', את בעד שאיתמר בן גביר, עוצמה יהודית ועוד מפלגות נוספות, קטנות אולי יותר, בציונות הדתית, יחברו אליכם? אני בעד לחבר את כל המצביעים שדרכה של הציונות הדתית היא דרכם למפלגה אחת, הם צריכים להצביע כולם לאותה מפלגה. זה מה שמנחה אותי. כרגע להגיד לך שאני מתחייבת לשבת עם איתמר או עם אחרים, אני כרגע לא יכולה לעשות את זה מכיוון שאני רוצה שנסיים את המסע ומתן עם... כן, לא מתחייבת אבל את רוצה. לא מתחייבת והכל פתוח. הלל, אני ארגיע אותך, איתמר בן גביר לא יהיה באף אחד מהאיחודים האלה, כי לאיתמר בן גביר יש מטרה אחת, לעבור את אחוז אחד מהבוחרים ולקבל את תקציב הבחירות עד הבחירות הבאות. זה האינטרס היחיד שלו. לא, אני פחות מסכים איתך, אבל על זה אנחנו נדבר לאחר הרעיון. חגית, את גדלת בבאר שבע ועושה רושם ששוב בבחירות הללו נושא הפריפריה נדחק מעט הצידה. ראוי גם לציין, את עכשיו, לפני שמרב מיכאלי זכתה בראשות מפלגת העבודה, היית יושבת ראש המפלגה האישה היחידה, מלבד אורלי לוי שהיא סיעת יחיד. איך התחושות? אני אגיד לך, אני נבחרתי במרכז מאוד גדול, מעל 850 חברי מרכז מכל הארץ, גם מהפריפריה, מהצפון, מהדרום,
מכל מקום באו והצביעו ביום גשם קר כדי לבחור עבור את יושב ראש המפלגה. לא נבחרתי באיזשהו פורום מצומצם או שמיניתי את עצמי להיות יושב ראש מפלגה או הקמתי מפלגה. לא הקמתי מפלגה. הבית היהודי זאת מפלגה של 100 שנים. אני נבחרתי כנציגה של מפלגה רצינית של 100 שנים של פעילות ועשייה. חגית, את נבחרת לפני מרב מיכאלי מבחינה כרונולוגית, ובכל זאת, כל מי שעוסק בתחום דיבר על האישה הראשונה שמובילה את מפלגת העבודה, ולא על האישה הראשונה שמובילה את הבית היהודי. איך את מרגישה עם זה? כאישה. אני מרגישה מצוין, אני עסוקה במסע ומתן. זה לא מפריע לך שלא התייחסו אלייך? אני יודעת מה הסיבה, למה לא חושבים שזה חשוב ולמה לא דובר. אין לי אנשי תקשורת כשעומדים כל היום ומדבררים את יושבת ראש הבית היהודי. אני כרגע עסוקה מאוד בייחוד, במסע ומתן, ביציאה לציבור עם בשורה, בשורה של אחדות. אני מקווה ששם אני נמצאת, וזה שיש אישה מהפריפריה, אני כבר בפריפריה, אני כבר הרבה מאוד שנים בירושלים, אבל באמת לא צריך לנהות עם מה זה פריפריה. אני באה משם, אני בירושלים, יש לי עשייה ציבורית מאוד מאוד רצינית עם קבלות, ונושאת שמפלגת... לא, ההפך, חגית, אנחנו דווקא הזכרנו לחיוב שאת הגעת בר שבע, ושאלנו מדוע שוב הנושא נדחק הצידה, האם דווקא את אולי יכולה, בתור אחת שהגיעה משם, לחבר את הפריפריה לציונות הדתית? בסופו של דבר, ציונים דתיים הם אנשים שנמצאים בכלל רחבי ארץ ישראל, ולאו דווקא בהתיישבות. אבל כן, רק אם אפשר ברשותך לסיום, במידה ולא יצלח המסע ומתן בינך לבצלאל סמוטריץ', האם יש חלופות פוליטיות אותן את שוקלת? אני רק יכולה להגיד לך דבר אחד מאוד ברור. אני לא אשאר לבד, לא צריך לדאוג, יהיו עוד מהלכים. אני כרגע עסוקה בלמצות את המסע ומתן ולהביא את ההישג הזה. אפשר לשאול מה סלע המחלוקת ביניכם? טוב, ניתן למסע ומתן. בואו ניתן למסע ומתן להתקדם. חבל שנעשה את זה בתקשורת. זה לא נכון. יושבים שם צוותים, ובואו נראו, נתקדם. כן. בסופו של דבר, מה שחשוב... זה שהימין כמובן יגיע למצב שהוא לא משליך קולות לפח, כי מה שבסופו של דבר השמאל מצטיין בו במשך כמה וכמה עשורים, שזה לא לזרוק קולות לפח, הימין מצטיין לשלילה ועושה זאת במשך כל מערכת בחירות בפעם נוספת. חגית משה. אני חושב שהפעם השמאל הוא זה שמתפצל ומתפצל, אני יכול לבשר לך שאף קול בשמאל לא ילך לפח, אף מפלגת שמאל לא תמשיך עד יום הבחירות ולא תעבור את אחוז החסימה, אף מפלגת שמאל שלא תהיה שווה לפחות 5-6 מנדטים בסקרים, לא תגיע למה שנקרא ליום הבחירות, כאשר היא חלק מהמשחק. בשמאל יש אגו ודאי גדול, אבל בסופו של דבר הם מבינים את הסכנה בכך שהם לא יעברו את אחוז החסימה. ומה שקרה אגב במועד א', חגית, את זוכרת טוב מאיתנו, הימין החדש, היו רחוקים 1,000 קולות, ומה שהיה בעצם נותן הקמת ממשלת ימין עם 62 מנדטים במקום בלד, אבל זה לא קרה. חגית משה, שיש ולכן, שבוע טוב. ולכן כן. אני עסוקה מאוד בלעשות את החיבורים, ושתהיה לנו ממשלת ימין. כן, החיבורים הם חשובים באמת, גם לאחדות, גם למה שאנחנו משדרים לציבור, קטונתי כמובן לייעץ לכם, אבל גם מה שמשדרים, אחדות, פחות פילוג, הרי בסופו של דבר, אני מאמין שכולכם רוצים בהצלחת הימין בישראל. תודה רבה ששוחחת איתנו ושבוע טוב. אלן, משפט אחד קצר לגבי זריקת הקולות בין הימין לבין השמאל. זה יושב על תובנה מאוד פשוטה. בשמאל, אם אתה לא מתמודד לכנסת, אתה מקבל מצנח זהב לתוך... תפקיד בכיר בעמותה מסוימת, בימין אין את זה. בימין, אם אתה לא נכנס, אתה פשוט הולך או לאבטלה, או לעסקים אם יש לך. כן. זו הסיבה. אני מסכים לחלוטין עם מה שאתה אומר. בסופו של דבר, העניין הזה של זריקת קולות, זה חוסר אחריות. כי בסופו של דבר, ברור לכולם. קודם אמרת שאתה חושב שבן גביר רק רוצה להביא אחוז, אני לא ממש לא מסכים איתך. אני אומר את זה פה בשידור, בן גביר לא יחבור לאחר. זכותך. בן גביר, בסופו של דבר, אם זה תלוי בו, הוא כן יחבור. ואני יכול להגיד לך משיחות עם מספר אנשים שמקיפים אותו שהוא מוכן לוותר והרבה. הוא עשה את זה במועד א', אם אני לא טועה, הוא קיבל איזה מקום חמישי והסכים להתפשר גם על שהבח רב יהיה מקום שמיני. אבל כמובן הוא מתכוון לרוץ
ועד לקצה המערכה, ואם השיקולים הם ענייניים או לא, זה ישפוט הציבור ולא אנחנו. אנחנו כעת נצא להפסקת פרסומות אחרונה, מיד לאחריה יהיה כאן מתנדב איחוד הצלה, איש מהציבור החרדי, שעובד סביב השעון בכדי לחסן את האנשים שלא יכולים להגיע למוקדי החיסונים השונים. יהיה מעניין ומרגש, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. אחד הדברים שלי כהלל באמת מאוד כואב זה השיסוי והשיח הנלוז שיש כלפי האוכלוסייה החרדית באשר היא במדינת ישראל, במיוחד בשבועות האחרונים. לאחר שסגן שר הבריאות ממש לפני כחצי שעה אמר כאן בשידור חי שהיום האוכלוסייה שמקדם ההדבקה הכי גבוה אצלה זה המסורתית, חילונית, איך שתרצו לקרוא לה, ושהאוכלוסייה החרדית כרגע נמצאת במקום האחרון, אז באמת נשאלת השאלה מדוע. ונכון, יש תמונות מרתיחות ומקוממות שמגיעות מכל מיני מוסדות חינוך, מכל מיני התקהלויות, אבל כפי שאמרנו בריאיון עם השר אוחנה, יש מסיבות של מאות חילונים בתל אביב, בראשון לציון, שאפילו בראשון לציון מצאו חולה מאומתת, השר אישר את זה בשידור חי. ובדיוק בנקודה הזאת נאמר שבוע טוב לנחמיה טרכטנברג, החובש הצעיר ביותר על פי בדיקה שעשינו, בן 19 בלבד, שמחסן סביב השעון אנשים שלא יכולים להגיע לקופות חולים. נחמיה, שבוע טוב. שבוע טוב לך ולכל הצופים. אז באמת אתה בחרת במסגרת השירות הלאומי שלך להיות באיחוד הצלה, ארגון שמציל חיים סביב השעון, ואתה התפקיד שלך בתקופה האחרונה במלחמה בקורונה, זה ללכת ולחסן אנשים שלמעשה נבצר מהם להגיע למוקדים השונים. כן, אני מחסן אנשים, זכיתי, ברוך השם, אנשים מבוגרים. איזה סוג של אוכלוסיית המחסן בעיקר, אנשים מבוגרים? כן, בעיקר הציבור החרדי, אנשים בציבור החרדי, אנשים מבוגרים מגיעים להתחסן, אדמו"רים ואנשי שם בציבור. וכאשר אתה מגיע לאותו מתחסן, איך אתה מתקבל? בחששות מסוימים? בברכות? בהתחלה היה חששות בציבור, אחרי שראו שהציבור מתחסנים, אז כל הציבור הגיעו והתחסן, הביאו את ההורים, את האנשים ואת המשפחה. כן, ואם אפשר בהחלט לשאול אותך, אתה כבר קיבלת את החיסון? כן, אני קיבלתי את שני החיסונים. שני החיסונים, וכרגע צופים בנו אנשים בבית. אולי אתה הגורם האמין ביותר לאוכלוסייה, אולי היותר צעירה כמובן שחוששת, יש תופעות לוואי, זה מסוכן? אני, בשונה מהרבה אנשים שעברו שיש להם תופעות לוואי, אני לא הרגשתי שום תופעות לוואי, החיסון עבר ממש חלק שני החיסונים, גם הראשון וגם השני, אני מרגיש ממש מעולה, ואני מרגיש ממש עכשיו יותר בטוח שיכול להתקרב להורים המבוגרים שלי, ובעזרת השם גם לסבתא. כן, אז באמת זה יתרון, וגם למרבה ההפתעה אולי, זה דברים שאנחנו פחות שומעים, שאפשר גם לעבור את החיסונים הללו ללא תופעות לוואי ופשוט להתמגן מפני נגיף הקורונה, הוא לא פחות חשוב מכך, לא פחות חשוב מכך, גם להגן על הסובבים אותנו, ובמיוחד האוכלוסייה שנמצאת בסיכון. ומעבר לכך, אתה באמת מתנדב באחד מהארגונים החשובים ביותר שיש לנו במדינה. אני בטוח שגם בתקופה הזאת יש לא מעט אירועים שמשאירים בך חותם. אתה יכול לספר לנו על אחד כזה? תמיד מצילים חיים. לפני כמה שבועות היה לי אירוע חריג, אפשר להגיד, שהייתי במרפאה שחיסנתי, סיימתי לעבוד, אז קיבלתי במערכת הקשר של איחוד הצלה קריאה, לדון שקיבל דום לב, שאירוע ממש מסכן חיים. איפה זה היה? זה בירושלים.
והגעתי למקום, היינו שם באחיה כמה דקות, ולאחר מכן האדון חזר לחיים. תוך כמה זמן הגעתם, נחמיה? תוך פחות מ-90 שניות. פחות מ-90 שניות, אתם כבר התחלתם אחיה על אדם שעבר דום לב. כן, ואדון אחר כ-3 דקות קיבל 2 שוקים, חזר להכרה מלאה ופונה לידי טיפול נמרץ בבית החולים. תראה, אני לא גורם רפואי, אבל אני בטוח שגורם רפואי בכיר ככל שיהיה, יאשר את המשפט שאני הולך להגיד, אתם הצלתם לו את החיים. אם לא הייתם מגיעים לאחר 90 שניות, והייתם מגיעים לאחר כמה דקות, כמו שגורמי הצלה כאלה ואחרים, בדרך כלל מגיעים, שזה גם זמן סביר, הוא לא היה איתנו. נכון, תחושת סיפוק ממש גדולה, נותן כוח בעזרה להמשיך בהצלת חיים, מסביב לשעון. פגשת אותו מאז נחמיה? לא יצא לי לפגוש אותו, אבל הבנתי שכן רוצים לעשות איזה מפגש מהאדון. ללא ספק מרגש. במידה ויהיה, אנחנו נשמח כמובן להיות חלק ושתשתף אותנו. נחמיה טרכטנברג, החובש הצעיר כרגע ביותר במדינת ישראל. תודה רבה וישר כוח על הפעילות מצילת החיים שאתה עושה סביב השעון. תודה רבה. שבוע טוב. אז מעיין, אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית. תודה רבה שהיית איתנו. ולכם, הצופים בבית, תודה רבה שצפיתם. שיהיה לנו שבוע שקט, שבוע בריא. תודה רבה.